במידה משמעותית לחיות את, את הלימוד. לחיות, להבין וליישם. דיבוק חברים, עזרה לזולת, המון דוגמאות שאפשר ליישם בחינוך, וזה התפקיד של המנהלים והצוות המורים. זה מדי משמעותית בחינוך, זה שיהיה להם טוב, לימודי הרגלי למידה. זהו, ככה הספקו ערכים טובים. למידה משמעותית היא השקעה בחבר, ראייה כלפי חוץ, וכמובן כלפי פנים, כמובן כלפי חוץ, ובעיקר כלפי חוץ. זאת אומרת, להסתכל על החבר, על השונה, לקרב, לקרב את כולם, וזו למידה משמעותית מבחינתי. למידה משמעותית בשבילי זה לא רק ידע, היום אנחנו יודעים שאפשר למצוא הכל בשתי לחיצות כפתור בגוגל, זה היכולת של ילד לסנן מידע, לקלוט מידע מאמצעים שונים, להבחין בין עיקר לטפל, יכולת של ניתוח הבנת הסקת מסקנות עצמאית מתוך טקסטים, ובעיקר פיתוח האישיות, שזה משהו שנשאר איתך גם כשהטכנולוגיה משתנה ותחומי הידע משתנים ומשתנים בקצב מטורף. ומשהו שאלי דיקח איתו זה האופי שלו והאישיות שלו והיכולת שלו ליצור קשר עם אנשים וללמוד מהאנשים, אז זה אני מנסה מקווה שהם ייצאו בבית ספר. למידה משמעותית בעיניי זה בעצם המפתח ללמידה. ככל שהלמידה תהיה משמעותית לילד, תהיה קרובה לחייו, תהיה משמעותית ונותנת פירות לחיים שלו, רק אז היא בעצם תישב באמת אצלו בתוכו. את הידע אפשר לקלוט, אפשר לזכור, אפשר לשכוח גם. הלמידה המשמעותית היא מה שנשארת עם הילד לאורך כל החיים. והלמידה המשמעותית היא בכל התחומים. ראינו שיש למידה משמעותית שהיא בתחום הידע. הידע הוא הופך להיות משמעותי לילד, הילד יוצר בו, הילד פועל בו, הילד מגלה תחומים חדשים. וגם ראינו שזה גם בתחום הנפש. יש למידה משמעותית שהיא בתחום הנפש, הקשר האישי שהוא נהיה משמעותי והוא נושא פירות. השיח אחרי זה שנועד בין אנשי הצוות, המחנך, כל השאר המורים לבין התלמיד. יוצרים למידה משמעותית, יוצרים משהו שמטביע את חותמו בנפש התלמיד. תלמיד יזכור את זה אחרי זה לאורך שנים. כולנו, אני חושב, שזוכרים את אותה למידה משמעותית שקרתה לנו. אני חושב שכשהיא קרתה לנו, היא קרתה לא במקרה כי היה לנו מורים טובים, אבל היא קרתה בנקודות כאלה ואחרות, ואנחנו רוצים שהיא תהיה באופן סדיר יותר, באופן מוסד יותר, באופן קבוע יותר, חוויה שלא קורית אחת לה, אלא ממש באופן תדיר נמצאת בתוך החיים של התלמיד פה בבית ספר. למידה משמעותית בשבילי, שזה דבר ראשון משמעותי בשביל כל באי בית הספר. ממנהל, דרך המורים, תלמידים. ביהדות אנחנו רואים לאדם שהוא גדול בתורה, הוא תלמיד חכם. דבר ראשון הוא תלמיד. הוא לומד כל חייו. כי אם הלמידה היא אמיתית, היא נוגעת בכל שלב ושלב בחייך. גם חכמים זה אנשים שלומדים. זה עיקר מלאכתם. אני חושב שהלמידה המשמעותית מבחינתי זו אותה למידה שלא עוזבת את הילד לאחר המבחן או לאחר העשייה, העבודה, כל דבר שהוא עושה, אלא היא נשארת איתו הלאה. אני חושב שלמידה משמעותית מבחינתי זה יהיה אחד הדברים שבהם ניבחן. זה לדעת שהדברים הילד לא לוקח אותם כשהצלצול נגמר, הוא לוקח איתם הלאה. אני יכול לומר באופן אישי ששנה שעברה לימדתי אזרחות את כיתה ט' בישיבת תיכונית במודיעין. אחת המשימות, המטלות שלהם הייתה להכין עבודה שקשורה לאזרחות, שנוגעת לחייהם, משהו שהם מדבר אליהם. והרבה חבר'ה, כמובן, אנחנו בתור תושבי בית שמש, בחרו את הדילמה המורכבת של התסיסה שהייתה שם לאור הבחירות, והציבור החרדי, הדתי-לאומי, החילוני, המורכבות הזאת שהייתה בתוך העיר. ומה שהיה יפה לראות מבחינתי זה שגם כשאחד התלמידים הרצה על הנושא או דיבר על הנושא, הכין את העבודה, שזה כמו כל תלמיד, ניתנו ציון, שגם החברים שנותנו על זה ציון, הדיון, הדיאלוג לא נגמר בכיתה, הוא המשיך הלאה. המשיך הלאה לא רק בשיח במסדרונות, ולא המשיך הלאה רק לשיח בהפסקות איתי, אחד עם השני, איפה הם פוגשים את זה, אלא המשיך הלאה גם לעשייה שלהם. ומאלה גם הם ראו את זה כחובתם, כחלק מאזרחים במדינה, שרק עכשיו קבלים את תעודות זהות שלהם אפילו. לעשות פעילות משותפת עם חילונים, לפתוח שולחנות עגולים, לחבר בין הנוער של בית שמש. זו לדעתי למידה משמעותית, למידה שהיא בסוף רלוונטית, היא נוגעת בחיים של התלמידים, למידה שהם אלה מתפתחים ממנה, שלומדים אותה, שבסוף יש עשייה כללית של כולם סביב אותו נושא שלומדים עליו.